שלום לכם צופי ערוץ הספורט, אנחנו כאן באשדוד. כן, אני לא מאמין, אני רואה כחול עכשיו בשמיים. זה לא היה עד עכשיו, היה לנו רק אפור וגשם, אבל משטח הדשא מצוין. קצת רטוב, אבל לא יפריע לשחקנים. כפי שאתם רואים, השופט מג'ד רושרוש והכוונים שלו, דניאל בן חור ואושרי כהן, מעלים את מועדון ספורט אשדוד בלבן, האחרונה בליגת העל, מול הכחול של עירוני טבריה, הראשונה בליגה הלאומית. זה אומר, משחק צמוד מאוד. אלי לוי, המאמן של אשדוד, אפילו אומר, אנחנו ממש הכי צמודים בטבלה, ולכן צריכים לקחת את המשחק הזה בשיא הרצינות. עירוני טבריה כאן, מאתמול בערב בבית מלון, לקחו את המשחק הזה בשיא הרצינות. מיד אנחנו נהיה עם ההרכבים, אנחנו רוצים לראות רק שהכל ערוך ומוכן. הנה עכשיו לחיצות הידיים, אשדוד תעלה עם ההרכב הבא: אריאל ארוש בשער, שחקני ההגנה תום בן זקן, טימותי אוואני, גילי כהן ורועי לוי, בקישור מיכאל אוחנה, אלעד שחף ושלומי אזולאי, בהתקפה אדיר לוי, איזיקל האנטי וג'ורדן בוטקה. השוער של עירוני טבריה היום הוא דן דרורי, שחקני ההגנה שי קונסטנטין, יעקב אבבה, בן ואבא ואלי בלילתי, בקישור נמיר אגה, יניב בריקס, ניר טליאס וריף מסיקה, ובהתקפה וואיב חביבאלה ובאסל שעבן. נותן המאמן אלירן חודדה לכמה משחקניו הבכירים לפתוח את המשחק על הספסל, כמו למשל חוליו סזר ואחמד עבד. יש עוד שחקני הרכב ראשון, אבל סך הכל הרכב טוב, מאמינים שיכולים לנצח כאן את האחרונה מליגת העל. אוטוטו מג'ד רושרוש, השופט המרכזי, ישרוק את שריקת הפתיחה על המשחק. נקווה מאוד שבשעתיים לפחות הקרובות זה יהיה מזג האוויר, מזג אוויר חורפי נהדר לכדורגל. המגרש כפי שאתם רואים ירוק ממש, בלי בוץ, בלי... כשאני רואה את המגרש למשל בכפר קנה שם משחקת עכשיו קריית שמונה, זה לא דומה בכלל. אצלנו ירוק נהדר, ושתי הקבוצות כבר מוכנות לפתיחת המשחק. אשדוד תפתח את המשחק בלבן עם החלוץ שלה איזיקאל האנטי. הכל ערוך ומוכן, גם אנחנו ערוכים ומוכנים. השעון אומר בדיוק 14:00, ואנחנו נצא לדרך. אשדוד תתקוף משמאל לימין, לבן אשדוד, כחול טבריה. יצאנו לדרך עם אשדוד ועם גילי כהן, מבלם לבלם לאוואני. תום בן זקן. גילי כהן, שוב אוואני. לוחץ אותו באסל שעבן. חוץ לטובת אשדוד. ג'ורדן בוטקה ייקח את כדור החוץ בצד שמאל של אשדוד. בא נטי לקבל, שלומי אזולאי, באסל שעבן שמה, הנה מסיקה, חביבאלה מנסה למצוא שחקן, אבל הכדור יוצא לחוץ לטובת אשדוד. אריאל ארוש, ארוש לאוואני. בן זקן, טוב לאוחנה, כדור חופשי לטובת טבריה, יעקב אבבה,
היום בשער, כמו שאמרנו לכם, השוער דן דרורי מחליף את השוער הקבוע טל בומשטיין. הנה ההזדמנות עכשיו של סליף טליאס, לא מספיק להגיע. חוץ לאשדוד. תום בן זקן. הבב הראשון. שוב הבבה. מנסה להגיע שעבן, מקדים אותו הוואני. אלי בלילתי, המגן השמאלי, מחפש שחקן חופשי, עכשיו רואה את שעבן, רגל של הוואני. תום בן זקן. שמאלה גילי כהן. כדור לעברו של הנטי. לא מדויק, כדור חוץ לזכותה של טבריה ייקח שחקן צד ימין שי קונסטנטין. הנה הזדמנות, מנסה ימינה לשעבן ובלילתי כל כך כועס שהוא לא נתן לו כדור עומק. הנה גילי כהן מצידו, כדור עומק, מחליק שם ואבא, אם ואבא מגיע מצליח למסור את הכדור את השוער דרורי, ודרורי ממשיך אותו להבבה. רועי לוי, יוצא מהשאר דרורי. ניסיון של טליאס, חוץ לאשדוד. שלום לכם צופי ערוץ הקיבוץ, אנחנו כמובן שידור חי בערוץ הסטארס, אני מקווה שהכחול בשמיים יימשך, כי אנחנו חששנו ואנחנו רואים את האצטדיונים שמשחקים יחד איתנו בכפר קנה ובסכנין, זה לא דומה. אשדוד, משטח דשא פנטסטי, כאן לא צריכה להיות בעיה לשחקני אשדוד, מקום אחרון בליגת העל, הזכרת את זה יונתן, מול הראשונה בליגה הלאומית, למרות שאלירן חודדה נותן למספר שחקני מפתח שמשחקים כל שבוע בליגה הלאומית והפילו למקום הראשון, נותן לכמה מהם לפתוח את המשחק על הספסל. בואו נראה עם ההרכבים של שתי הקבוצות. אשדוד בלבן, משחקת משמאל לימין, אריאל ארוש בשער, שחקני ההגנה תום בן זקן, טימותי אוואני, גילי כהן, רועי לוי, קישור אלעד שחף, מיכאל אוחנה, שלומי אזולאי, התקפה אדיר לוי, איזיקאל הנטי וג'ורדן בוטקה. טבריה, מקום ראשון ליגה לאומית. כן, אני אתן את טבריה ואייל לחמן יוכל להמשיך. טבריה היום עם שלושה בלמים, דן דרורי בשער, קונסטנטין ובלילתי באגפים. הבלמים, נמיר אגה, יעקב אבבה ובן ואבא בקישור, יניב בריקס, ניר טליאס וריף מסיקה. בוא נראה עכשיו את אוחנה, הנה ההזדמנות עכשיו לאדיר לוי, כדור רוחב! איזו הזדמנות! והכדור פוגע בדרורי, עכשיו אבבה מרחיק את הכדור, עדיין לא, כן, עכשיו ריף מסיקה. פשוט הכדור פגע בדן דרורי, ידע לעמוד במקום, אבל הנה המתפרצת של טבריה. שימו לב לצד שמאל לטליאס, סליף טליאס, עליו רועי לוי, מסירה למסיקה, יכול לראות לשער, מכניס כדור, למה הוא לא בועד? וגם את הכדור החוזר שעבן לא מצליח לקלוט. רק מספר לכם שצמד החלוצים של טבריה הם וואיב חביבאללה ובאסם שעבן, השחקנים שמתחילים על הספסל, אחמד עבד, חוליו סזר והשוער טל בומשטיין, שחקנים שמשחקים מדי שבוע בהרכב הראשון. כן, לחמן, אנחנו איתך.
רואים כדור מקו 5 מטרים לדרורי. דרורי עם כדור מקו 5 מטרים. אוי, מחליק דרורי. חביבלה, ריף מסיקה. סניר טליאס, שמאלה טוב לבלינטי. ובעד השוער, זה מסוכן במגרש חלק, אבל מצליח דן דרורי לקלוט את הכדור. שמאלה של הבבה. ואבא טליאס, יניב בריק, מסיקה מקפיץ הכדור לחביבלה, נגע בבוטקה. האם הכוון ראה את זה? לא, היה קרן ב-100%. ראיתי מעמדת השידור שלנו, בוטקה נוגע עם השפיץ של הרגל, היה צריך להיות כדור קרן כל כך קרוב לכוון, הוא לא ראה את זה. הוואני, שמאלה, גילי כהן. יכול לצאת קדימה, תום בן זקן. עליו שעבן, אבל הוא נוסע אחורה לשחף. גילי כהן, שחף. הנטי, תום בן זקן, הנה בר קבל שלומי אזולאי, שלומי מסוכן במקומות האלה, מכניס כדור, הכדור במגרש, האם יש לנו קרן? יש קרן, קרן ראשונה במשחק לאשדוד. שלומי אזולאי לוקח את הכדורים החופשיים ואת הקרנות, צד ימין עכשיו, מספר 8 על הגב, דקה 11, 6 לבנים בתוך הרחבה. בואו נראה לאן יגיע הכדור של שלומי אזולאי, תמיד מסוכן. הנה הגבעה, הנה הנגיחה, ועוד נגיחה מעל השאר, רועי לוי נגח מעל השאר מקרוב. והכדור להגנת טברי. כדור של דרורי מקו 5 מטרים. דרורי גבוה, ריף מסיקה לא מתרומם, הכדור מגיע לבוטקה, צחק היום על כל אגף שמאל. בא לקבל שלומי אזולאי, גילי כהן, ימינה לתום בן זקן. אוי, זה חזק לשחף. טליאס, הבבה, שלומי אזולאי, שחף, רועי לוי, מה יעשה רועי? מוריד את הכדור לשחף, צריך לבעוט ברגל שמאל ויוצא קרן. פוגע באבבה בדרך. הבעיטה החזקה של שחף, אבבה נפגע בכתפו, וזה כדור קרן נוסף לזכותה של אשדוד.
אז אולי בתוך הדקה 13 קרן מספר 2 מצד ימין לאשדוד. שוב שישה לבנים בתוך הרחבה, שניים ממתינים בחוץ. מסביר להם כל מיני, מג'ד רושרוש השופט, שלומי אזולאי עכשיו ייקח, אנחנו נכנסנו לדקה 14. אזולאי עם כדור הקרן. שטוח הפעם, קל מאוד ליניב בריק להרחיק ולהוציא צחקני טבריה מהרחבה שלהם. מגיע עד אריאל ארוש. מגביע את הכדור. הבב הראשון, חביבאללה, אוואני, אדיר לוי שמה, רץ אל הכדור, הנה עכשיו אוחנה. בוטקה מקבל מצוין מהנטי, אבל לא מצליח להתגבר על הכדור, וזה חוץ לזכותה של טבריה. קונסטנטין. הסיקה מאבד, גם אשדוד מאבדת, הנה חביבאללה. שחקן מצוין חביבאללה. הנה שמאלה בלילתי. חביבאללה. מסתובב. טליאס, טוב מאוד ימינה לקונסטנטין. מסיקה, שוב קונסטנטין. מסיקה. בריק. חזרו אחורה, ואגה לא לוקח סיכון עד השוער שלו דרורי. היו במצב של התקפה, חזרו לשוער. דרורי, גבוה לכיוונו של שעבן. גילי כהן, ראשון. שלומי אזולאי, תום בן זקן. חטיפה, שבן חטף יפה, מוסר לחביבאללה, לא בשביל חביבאללה, הכדור הזה שהוואני כל כך עומד קרוב. רגל של אגה, כדור חוץ לזכותה של אשדוד בצד שמאל. בוטק היקח. זה יקל שם, נטי, אבל בסופו של דבר מסיקה ראשון. על הקו, ממתין לכדור גילי כהן חוץ לטבריה. קונסטנטין, הנה בא לקבל טליאס. רועי לוי מחזיר את הכדור לשוער שלו ארוש. עד עכשיו כמעט 17 דקות של כדורגל, לא רואים כאן יתרון בולט לאחת הקבוצות, לא לזאת שאחרונה בליגת העל מול הראשונה בליגה לאומית. ארוש ימינה, תום בן זקן. רועי לוי, יפה מאוד עם מוחנה. רועי לוי יותר מהיר מבלילתי, רגל, וזה כדור חוץ לטבריה. אחרון הוגע רועי לוי, חוץ לטבריה. שלומי אזולאי מקבל אחורה לגילי כהן, מקפיץ את הכדור לבוטקה, אבל קונסטנטין בדרך, שוב חוזר לגילי כהן. אוואני, גילי כהן, שמאלה לאוחנה, מיכאל אוחנה, עליו קונסטנטין, מנסה להכניס כדור מתוחכם, פוגע בדרך בבריק וחוזר לאשדוד, לאוחנה. עוברת בריק.
הנה מנסה מסירה כפולה, לא הבין אותו כל כך רואי לוי, והנה חביבלה יכול לצאת עם התקפה משלו. שעבן מסיקה כדור שמאלה, חזק מדי עבור בלילטי, הכוונה הייתה טובה למצוא את בלילטי, אבל היה חזק מדי וזה כדור לזכותה של אשדוד. ריק, ריק לא מדייק וזה מסוכן, הנטי, אוחנה, הנה הנטי מצטרף, אבל הכדור עכשיו לאדיר לוי, חזק מדי. אוחנה ראה את אדיר לוי ברחבה, רצה לתת לו כדור, שאדיר לוי יהיה מול השוער, אבל הכדור היה קצת חזק מדי ויוצא לחוץ לטובתה של טבריה. דן דרורי, קח את כדור מקו חמשת המטרים. דקה ראשון, טוב מאוד, לכיוונו של הנטי, מגיע הבבא, שמאלה, בלילתי על הקו. טליאס מתגבר יפה, הנה הבבא. שוב, טליאס. רגל של שחף. מה עם כדור? הנה, יש כדור. בלילתי ממתין לכדור, מקבל עכשיו, בריק בלקבל, מנסה לעבור את אוחנה, אוחנה שם רגל, חוץ נוסף לטבריה. בלילתי. בלילתי, הנה בא לקבל מסיקה, עכשיו טליאס, לוקח ברגל שמאל, כדור פוגע בו, חוץ לזכותה של אשדוד. אדיר לוי רד שם עם אגה, אגה טוב ראשון בראש, אבל הכדור מגיע לאוחנה, יכולה להיות מתפרצת, שוב אוחנה חזק מדי, ממהר אוחנה, היה לו זמן להשתלט, יצאת קדימה, ניסה למסור כדור חזק לאיזיאקל, לאנטי, הנה יניב בריק, מסיקה, אגה, נמיר אגה. הנה ההזדמנות של טליאס, רגל של הוואני, ואתם מצטרפים אלינו לקרן ראשונה לזכותה של טברי אחרי שתי קרנות לאשדוד ששלומי אזולאי הרים לרחבה, לא יצא מהם כלום, הנה הקרן הראשונה, רץ מעמדת המגן השמאלי אלי בלילתי לעמדת הקרן הימנית, ואנחנו רואים את ההצטרפות, יש שלושה בלמים גבוהים מאוד לטבריה, גם אגה, גם הבבא, גם ואבא, כולם מצטרפים לרחבה. עכשיו אתם רואים את התנועה בכחול של טבריה. בלילתי עם כדור הקרן. אנחנו בתוך הדקה 22. בואו נראה אם טבריה יכולה לייצר משהו מכדור קרן. הרבה שחקנים בתוך רחבת חמשת המטרים, אפילו שחקנים בתוך קו השער שמפריעים לאריאל ארוש. זאת הקרן של בלילתי שבאה ישירות לכיוון השער. ולכן מג'ד רושרוש מזהיר מדחיפות. הנה הקרן עולה, ארוש נשאר בשור! 1-0! הבבא! הבבא דקה 23! איזה עידו יונתן כהן, אתה עובר אליי בשידור חי בערוץ הקיבוץ. הקרן של בלילתי מוצאת את יעקב הבבא, והוא נוגח מקרוב פנימה, טבריה 1, אשדוד 0, דקה 23. Go!
אבל אמרנו כן, אמרנו לפני הקרן שאם בלילתי הולך עם רגל שמאל וכל כך הרבה שחקנים ממש על קו השאר, ידענו שזה כדור לכיוון השאר וזה מה שקרה, ולא יכול להיות שבלם עומד, עולה למעלה, עומד 2-3 מטרים מהשוער ונוגח פנימה. תשמעו, זה לא... זה פשוט מדי, קל מדי. אני מפרגן להבבה ולטבריה, אבל הגנה כמו של אשדוד, אין דברים כאלה. בינתיים כדור חופשי מהצד השני, מסוכן מאוד, במיוחד שאמורים הדברים לגבי שלומי אזולאי, שלוקח את כל הקרנות והחופשיות של אשדוד. אנחנו בתוך הדקה 24, כאשר עם פתיחת הדקה 23, הבבה קובע, טבריה 1, אשדוד 0. מסיקה עם צהוב, הנה הכדור עולה, דרורי! עומד על הקו כמעט וקולט את הכדור. דרורי נראה לי בחור עם המון ביטחון, למרות שהוא מחליף כאן את השוער הקבוע של הקבוצה טל בומשטיין, שקבל היום מנוחה, הוא יושב על הספסל, והיום דן דרורי, עד עכשיו אני רואה שוער עם ממש קרוח, לא שוער שמפחד, שהוא משחק בקבוצה בליגת העל. משחק בחתום, הנה הכדור שלו עולה לכיוון חביבאללה, אחד משחקני ההתקפה הטובים ביותר בליגה הלאומית, אולי בעונה הבאה נראה אותו בליגת העל. מסיקה על הקו לחביבאללה, עליו גילי כהן מנסה, איזה יופי עובר חביבאללה בין הרגליים ועוד אחד, יופי של שחקן, והיא מעכב למסיקה וכדור רוחב 2-0! איזו התקפה! סניר טליאס בדקה 25, איזו התקפה מטורפת של טבריה, ובדקה 25 טליאס מסיים אותה עם נגיחה אחרי התקפה יוצאת מן הכלל. טבריה 2, אשדוד 0. איזה יופי של התקפה שכולה מתחילה עם חביבאללה. חברים, 2-0, דקה 25 לטבריה. וואו, וואו, וואו. אני רוצה משפט, אני... כן. לא, תחזרו אליי אחרי זה ושוחח. רציתי שתגידו משפט על חביבאללה שאני כל השנה מחמיא לו. כן, הנה עלייה. כן, כן, העלייה כמעט, אבל הנה שוב מתפרצת של טבריה. איך שנכנס ה-2-0, הכדור של טליאס עוד לא היה ברשת, כבר היו כמה פה שקמו וצעקו תתפטר, תתפטר. בינתיים אנחנו עם ההתקפה של אשדוד, שתעשה מאמץ גדול לפחות ל-2-1. אדיר לוי רגל שמאל, לא מספיק טוב, רץ על הכדור הוואני, הבלם, שעלה לעזרת ההתקפה, ושי קונסטנטין לא ייקח סיכון. הנה הוא בוא את הכדור קדימה לבו של שעבן. שעבן היום מחליף בחוד ההתקפה. חביבאללה, חביבאללה, חביבאללה! איזה עצירו! זה היה סוגר את המשחק ל-3-0! הוא בא מול השוער ארוש ובועט לו את הכדור, וארוש מציל כאן 3-0 בטוח. אשדוד באלם מטורף ממה שעושה פה חביבאללה. קרן לטבריה. בינתיים אותו כדור קרן בדיוק. הנה הקרן עולה, הנה הפעם הכדור פוגע ברגל שם, פוגע ברגל. יונתן, יש שער בנתניה, אני מציע לכם תעברו לנתניה, הכל סבבה. עם הקרן מצוין, מצוין. דקה
כדור חוץ של טבריה, קונסטנטין. בא לקבל שעבן. הוואני חוטף. כדור ארוך, לא מגיע, בבא, כובש השער הראשון, עוצר את אדיר לוי. מצוין שהיא מתגוננת, מקשה מאוד על אשדוד. בוטקה, אזולאי, כדור טוב לאדיר לוי, רגל של ואבא, קונסטנטין פוגע בבוטקה חוץ לדבריה. דבריה לא רק עם משחק התקפה מצוין, וראינו את שני הגולים שלה בדקות ה-23 וה-25, אלא גם עומדת מצוין בהגנה ומקבלת יפה מאוד את כל שחקני ההתקפה של מועדון ספורט אשדוד. אדיר לוי מגיע, גם טליאס כובש השער השני. טוב מאוד, בלילתי רוצה ימינה, הכדור יהיה חוץ לדבריה. שי קונסטנטין, צד ימין, אנחנו בתוך הדקה 32, קדימה לחביבאלה, אבל הכדור כמובן שקופץ על הדשא, מקבל תאוצה גדולה מאוד ויוצא לחוץ. ארוש ממהר, בינתיים חביבאלה נפצע. חביבאלה נפצע. חביבאלה חייב להמשיך לשחק, אחד משחקני ההתקפה הטובים ביותר בליגה הלאומית, שאין לי ספק בעונה הבאה, עם טבריה או בלי טבריה, הוא ישחק בליגת העל. בינתיים תום בן זקן. איזה יופי של סגירות ששחקני טבריה לא מבטרים על שום כדור. בן זקן, שחף, הנטי, שוב שחף, מצרף את תום בן זקן, שחף, הנה אוחנה, אוחנה, אוחנה מעלה טוב, הנה הזדמנות, הכדור בחוץ. איזו הזדמנות לאדיר לוי, הכל היה טוב, גם הערמה של אוחנה, גם הזינוק לכדור של אדיר לוי, אבל הכדור ליד הקורה, הזדמנות טובה לאשדוד לצמצם את התוצאה ל-2-1.
דן דורי עומד לקחת הכדור מקו 5 מטרים, בועט גבוה, עובר את קו מחצית המגרש, הנגיחה של שלומי אזולאי תצא לחוץ לטבריה. שי קונסטנטין עם כדור החוץ, חביבה לה, מנסה קדימה למסיקה, רועי לוי עומד בדרך, הנה החטיפה, שחף חוטף, זה יכול להיות מסוכן, רועי לוי בצד ימין, או! הביתה הייתה טובה של אלעד שחף, ל-23 מטרים, אבל הכדור קצת מעל המשקוף. שוב לוקח את הכדור דן דרורי אחרי עוד התקפה של אשדוד בשתי הדקות האחרונות, שתי הזדמנויות טובות גם לאדיר לוי, גם לאלעד שחף. מסיקה, פוגע בשחף, טליאס מנסה שמאלה, רועי לוי בדרך, עבירה על רועי לוי, כדור חופשי של אשדוד אחרי ריף מסיקה פוגע ברועי לוי. שלומי אזולאי מצד לצד, בוטקה, הגיע הזמן שבוטקה גם יעשה פעולה חיובית, הנה אוחנה, הרחקה של נמיר אגה לחוץ, גילי כהן. תום בן זקן. שלומי אזולאי. שמאלה, אזולאי. הנה אזולאי לתוך הרחבה, רועי לוי מגיע, הנה הזדמנות, צועקים פה עבירה עבירה, אבל גם השופט לא מקבל, הנה רוש רוש נותן להמשיך, רועי לוי עכשיו מרחיק, האם שעבן מהיר, כי גם ארוש יוצא מהשאר, בוא את הכדור, אוי זה מסוכן מאוד, זה היה מסוכן. בלנטי ייקח את הכדור החוץ. טוב לטליאס, האם הוא מהיר משחף? שחף שם רגל, מה פוסק השופט? אין קרן. טליאס נוגע אחרון, כדור לטובת ההגנה של אשדוד, ארוש ייקח את הכדור. וואני, גבוה, גבוה, גבוה. בריק נוגע ראשון, טליאס מכשיר לבריק. עדיין בריק, ימינה. חביבאלה, כמה הוא מסוכן, ראיתם את הגול לפני כן, כמה הוא, מה הוא עושה שם בצד ימין? עליו אוחנה, אוחנה שם רגל חוץ לטבריה.
ריף מסיקה. אוי, הוא מסתבך. הוא מסתבך. על הקו, אבל מוציא כדור חוץ לקבוצה שלו. קונסטנטין ייקח את כדור החוץ. שעבן עם הוואני, הוואני עם רגל ארוכה, משעבן נותן לו עם העקב, הנה קונסטנטין, צד שמאל, בלילתי יכול לבעוט מפה, אבל הוא מעלה את הכדור לתור החווה, לא מספיק גבוה, טליאס, ועכשיו הוואני מרחיק עד אדיר לוי. תראו את הבבה, איך הוא לא מוותר, אחורה, תור בן זקן, עד הראש של באבא, רועי לוי, יניב בריק. אחורה עד השוער דרורי, גם הוא לא ייקח סיכון והוא יבעט למעלה. ריף מסיקה עולה, אבל הוא משאיר את הכדור לאוואני. טליאס. עובר עוד אחד, איזה יופי הוא משחק. סניף טליאס, גם משחק מצוין, גם כבש את השער השני. שופט מג'ד רושוש אומר לבלילתי לקום, אבל בינתיים, עבירה, אבבה, כרטיס צהוב, או, אשדוד מתחילה לריב פה עם שחקנים. נהיה פה בלגן סתם אחרי עבירה על בלילתי, ואחרי ככה עבירה של אבבה ברועי לוי, ונהייתה פה מרומה על כלום. אבבה מקבל את הצהוב. שלומי אזולאי על קו מחצית המגרש ייקח את הכדור החופשי של אשדוד. ארבע דקות וחצי לתוספת, ואשדוד בבית בפיגור 0-2. הנה רועי לוי, הנה רועי לוי, כדור רוחב, עומד בדרך טליאס, הכדור עולה, הרחקה של קונסטנטין, הוואני, בן זקן, שלומי אזולאי, שחף, גילי כהן יכול לעבור את קו מחצית המגרש, למי הוא ימסור? הנה שחף מגיע. בוטקה. מול קונסטנטין. לוקח לימין, מוסר לשלומי אזולאי. שלומי מתקדם, בועט ברגל שמאל, לא מספיק חזק. חוזר לשלומי אזולאי, מצרף את הוואני. ימינה בן זקן. תום בן זקן, כמה מתקשה אשדוד לחלוף את פני ההגנה של טבריה. שוב אחורה לאוואני, מנסה כדור, אבל קונסטנטין בדרך נוגח עד השוער דרורי. בוא נראה את תום בן זקן, יש לו שתי דקות וחצי לעזור לקבוצה שלו, אולי לצמצם ל2-1 במחצית. שחף, רועי לוי, בן זקן, חוץ ל... רועי לוי, מעלה את הכדור, זה מסוכן, אוחנה רגל שמאל, לא!
אוואני. גילי כהן לאוחנה. הנה הכדור טוב. הנה הכדור. הנטי. מסתובב. מוסר את הכדור. שוב בוטקה. מה יעשה בוטקה? הנה הוא מעלה את הכדור לתור הרחבה. דרור יוצא מצוין. והרחקה של שעבן. בוטקה. לא מדייק, שעבן חוטף. שוב, אשדוד חוטפת עם שלומי אזולאי. רועי לוי. רועי לוי מעלה, זו הזדמנות טובה! לא מגיע אל הכדור הנטי. בוטקה. עוד מעט תראה כמה זמן תוספת למחצית, לא צריכה להיות תוספת ארוכה מדי. בוטקה. באמצע הוואני. שעבן רץ, אבל הוא מספיק למסור לתום. תום בן זקן מעלה, לא מספיק טוב. קונסטנטין מרחיק. בוא נראה כמה זמן תוספת. שתי דקות מעכשיו. אדיר לוי. שלומי אזולאי. רועי לוי. שלומי אזולאי. צריך למצוא שחקן פנוי. מוצא את בוטקה. בוטקה. בוטקה בועט. מסיקה, מנסה, עכשיו הרחקה עד הוואני. הנה רועי לוי, רועי לוי. השופט מסמן שהוא לוקח את הזמן. של דבריה שרוע, אבל שחקני אשדוד מייצים בו שיקום שלא קרה שום דבר. שלומי אזולאי תמיד מאלה שרץ לשחקנים של דבריה שנפצעים וכועס עליהם, וכך בלילתי גם. שלומי אזולאי עם כדור הקרן. התקפה האחרונה של אשדוד במחצית הזאת. הנה אזולאי. הנה אזולאי מעלה, הרחקה, מה פוסק השופט? כדור עבר את הקו. דן דרורי ייקח את הכדור. ייקח את הכדור. ומג'ד רושרוש שורק לשריקה את הסיום של המחצית הראשונה. עשרות תועדי אשדוד שורקים כאן בוז. 0-2 הקבוצה הביתית. דקה 23 לטבריה בבא. דקה 25 נרטליה. 2-0. אנחנו נשוב אליכם עם פתיחת המחצית השנייה, בינתיים אתם מצטרפים לערוץ הקיבוץ. יצאה לדרך המחצית השנייה, אם כבר עם התקפה מסוכנת של טבריה, חביבלה לא מגיע, דווקא אשדוד שביתרון 2-0 הייתה עשתה את החילוף שלה, אילון אלימלך במקום יניב בריק בשורות אשדוד. באשדוד למרות הפיגור 0-2 אין אף חילוף. שוב הבבא מגיע ראשון. אחורה לדן דרורי. גבוה גבוה, רועי לוי מחכה בראש. שוב הבבא ראשון. תום בן זקן. שלומי אזולאי. איבוד כדור. אין עבירה.
שעבן, הם שלושה מול שלושה, מה יעשה שעבן? מוסר לפ... הנה הכדור לשעבן! וואו, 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 דקה בתוך המחצית השנייה, שעבן לבד מול ארוש, יכול היה לעלות ל-3-0, אבל ארוש יורד וקולט את הכדור. איזו הזדמנות אדירה אחרי מסירה ענקית של ריף מסיקה. שחף. בוטקה. שוב בוטקה מקבל. באמצע שלומי אזולאי. רגל שמאל לא מספיק טובה. הנגיחה אחורה של בלילתי לשוער שלו דן דרורי. דרורי הבבה, משחק מצוין היה להבבה מהחצי הראשונה. הנה בלילתי הולך לאמצע, סניר טליאס בכדור יד, פוגע ביד של תום בן זקן, כדור חופשי לטבריה. אנחנו בדקה 48 עם כדור חופשי, שוב כל הבלמים עולים למעלה. גם אילון אלימלך שהחליף את יניב בריק מספר 15, גם הוא על קו 16 המטרים. אלי בלילתי לתוך הרחבה, ארוש יוצא והשופט פוסק, פגיעה בארוש וזה כדור חופשי. ארוש, ימינה לתום בן זקן. כל כך לא מדויק בן זקן, חוטף אלי מלך. שעבן, הוואני עליו. פוגע בו והכדור יוצא לחוץ לאשדוד. כן, שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו, ערוץ הקיבוץ. השינוי היחיד הוא דווקא של טבריה, זאת שמוליכה 2-0, קשר יוצא, קשר נכנס, אילון אלימלך במקום יניב בריק. בינתיים אנחנו עם המתפרצת של אשדוד. אולי תעשה משהו עם אדיר לוי, צד שמאל של הרחבה, מנסה למסור, לא מצליח, מגיע שחף, עדיין שחף, הנה בוטקה בצד שמאל, אדיר לוי פותח לו, אבל הוא מוסר את הכדור אחורה לשלומי אזולאי, ימינה לאדיר לוי. יוצא אליו הבבה, אדיר לוי לתוך הרחבה, ולוקחים בקלות, סניר טליאס את הכדור ומרחיק את הכדור לחוץ. אני חייב להגיד לכם, דקה בתוך המחצית השנייה, דקה בדיוק, 60 שניות, חטיפת כדור של שעבן משלומי אזולאי, מסירה עם ריף מסיקה, שעבן מוצא את עצמו לבד מול ארוש, אבל הוא בועט וארוש עוצר לו את הכדור, וכעבור דקה כמעט ראיתי כאן את ה-3-0, הפעם שעבן מול ארוש ממסירה נהדרת של ריף מסיקה, והכדור בידיים של ארוש. בינתיים יש לנו כאן פציעה של, אם אני לא טועה, כן, זה שי קונסטנטין על המגרש, כבר שני אנשי הרפואה של טבריה בתוך המגרש. בוטק... קונסטנטין צריך לצאת מחוץ למגרש. אתם בכל הצוות שלנו בבית.
היא מצויה בקשיים גדולים היום, יונתן. נכון. צריך לקחת בחשבון, צריך לקחת בחשבון שחמודי כנען, אחד השחקנים הטובים שהיו לנו בכדורגל הישראלי, נפצע בצורה קשה. הנה היום למשל נתנו לו לנוח לקראת משחקי הליגה באמצע השבוע, הוא לא יוכל לעזור לקבוצה שלו. ושאמרת שהיא מתקשה כל השנה, התכוונתי שהיא מתקשה היום, כי ממש היא מתקשה לפרוץ את קו ההגנה של טבריה, קבוצה שבליגה הלאומית, לזה התכוונתי. הזכרת את יעקב בריאו, נגיד לכם שיש שתי הצעות לגבי השחקן לקבל אותו מיידית, גם מביתר ירושלים, גם ממכבי נתניה. אני חושב שההצעות הכספיות בינתיים לא מוצאות חן בעיני ג'קי בן זקן, אבל יש שתי הצעות של נתניה וביתר ירושלים על יעקב בריאו. בינתיים שחף, שחף בתור הרחבה, אבל קונסטנטין שם רגל, הכדור יגיע לבוטקה. קרן של שלומי אזולאי, אנחנו נכנסים לדקה 54. אזולאי אחורה לשחף. הנה הרמה לתוך הרחבה, הוואני שם, דרור יוצא, מגיע לאוחנה, בוטקה, בוטקה בועט, הבבא שם את הראש, קרן נוספת. קרן עולה, דרורי נשאר בשער, קונסטנטין מה עושה? מרחיק לקרן. בוטקה רוצה להרים? לא, הוא משאיר את הכדור לשלומי אזולאי. שלומי אזולאי עם כדור הקרן מצד שמאל. אנחנו בדקה ה-55 עם התקפות עכשיו רצופות של אשדוד. שחב בל קבל, מה יצא מזה? שחף, מעלה את הכדור ברגל שמאל, הרחקה של הבבא, בוטקה עוצר בתוך הרחבה, עדיין בוטקה מעלה את הכדור, הנה הכדור, מספרת מעל השער. אדיר לוי עם המספרת, יש אומנם צעקות של אוהדי אשדוד כאן מתחת לעמדת השידור, אבל הכדור לא עשה את דרכו למסגרת השער, ולכן זה כדור מקו 5 מטרים לזכותה של טבריה. אני אוהב את המשחק של דן דרורי, שקט מאוד, הוא שוער המחליף של טבריה, של טל בומשטיין, מקבל הזדמנות בגביע, מקבוצה מליגת העל, ולא עושה חשבון, ומשחק ממש בקור רוח, כאילו כל שבוע עומד בשער. בינתיים רועי לוי, שחף ממשיך, לאדיר לוי, רועי אלימלך, ואבא, שמאל הטוב, בלילתי, על רועי לוי, עובר אותו בקלות. עדיין בלילתי, פעמיים עובר, מוסר לא מספיק טוב לאמצע. הנה ההזדמנות של אוחנה. שמאל הבוטקה.
הולך לאמצע, כדור שלו חזק בשביל אוחנה, זה לא לאוחנה, כדורים עמוקים, אוחנה זה לרגל. דורי, גבוה, חביבלה נוגח לשעבן, יפה מאוד, טליאס, הנה חביבלה, הוא הכי מהיר, הוא הכי מהיר, הוא ייכנס לתוך הרחבה, חביבלה, חביבלה, התבלבל מהמהירות, הוא היה יותר מהיר מהכדור ואיבד את הכדור. בליל תשם רגל, הנה יהיה חילוף עכשיו באשדוד, חילוף כפול באשדוד. עדיין לא התבצע החילוף, אני לא מבין למה, נעצר המשחק, בכל מקרה, ממשיכים עם אשדוד. שלומי אזולאי, ימינה, תום בן זקן. שחף. עכשיו יבואו החילופים. אוחנה ושחף בחוץ. אוחנה ושחף. בריאון. והאוש. הנה הזדמנות, בוטקה. שלומי אזולאי, הקשר היחיד שנשאר מבין השלישייה. מגיעה הראשונה של בריון בכדור. בריון בא באמצע לקבל, עושה לשלומי אזולאי. בוטקה, בוטקה מנסה לעבור, עדיין בוטקה. מוציא את הכדור אחורה לרועי לוי, נגיחה אחת. והאם יש הרחקה, אין הרחקה. פסיקה על הקו. ארוש פעל שעבן. הנה ההזדמנות. שעבן. שעבן מצד לצד. סניר טליאס. רגל ימין מעל השער. בלילתי כועס. פתח לו לבד בצד שמאל. ולא קיבל את הכדור. אולי עכשיו בריאון, עליו הבבא, בריאון הבבא, בריאון הבבא, בריאון הולך לאמצע, בריאון מוריד כדור, בוטקה! פוגע בגב, פוסק השופט, רוש רוש, וברגע שהוא פוסק, זה סופי, אין לנו כאן ור, בכל מקרה, פוסק רוש רוש, כדור קרן. חילוף כפול בית טבריה. ריף מסיקה וקונסטנטין יוצאים. יופי, יופי! מסיקה, כל הכבוד! זה עדש בו, זה לא מגיע, זה! יוס
סזר ואיתן ולבלום. כדור עולה טוב, דרורי נותן לכדור לצאת החוצה. הוואני, תום בן זקן. בלילתי במשחק טוב, ייקח את הכדור החוץ. סיימנו בדיוק עכשיו 62 דקות. תום בן זקן. סזר עליו, מוסר לגילי כהן, שעבן בא ללחוץ, עכשיו הכדור אצל רועי לוי, חביבאלה הלך לשחק בעמדת הכנף ימין, בוטקה, עדיין בוטקה יגיע ראשון, עם מעקב לרועי לוי, משחקים עם מעקב כאילו הם מובילים 2-0, חביבאלה, כדור חופשי. ולבלום נוגח, חביבאלה תמיד ראשון, חביבאלה תמיד מסוכן, הוא הולך פנימה. ארוש חוטף לחביבאלה, הלך יותר מדי. הנה החטיפה של טליאס, אלי מלך, אילון אלי מלך, ימינה לבלבלום, ולבלום צריך לעלות, זה מה שהוא עושה, הוא מעלה את הכדור, כמעט סזר מגיע. בריאון עם טליאס, טליאס שם רגל, איזה גדול, הוא לוקח לו את הכדור. טליאס, טליאס, בצד שמאל. עכשיו מוסר את הכדור אחורה לבלילתי. אמצע, אמצע. וואיב חביבאלה, שרוע על הקרקע בצד ימין, מסמן על הברך שנפצע קצת בברך. מג'ד רושמוש השופט עוצר את המשחק. אנחנו רואים אותו מלטף את ברכו השמאלית, כואב לו. שלומי אזולאי, באמצע גילי כהן. בא לקבל בוטקה, רועי לוי פותח שמאלה, עדיין רועי לוי, הנה ארוש, הסתבכה, הסתבכה אשדוד, הסתבכה, חוץ לטבריה, 65 דקות מאחורינו, עדיין 2-0, שערים לטבריה, דקה 23 יעקב אבבה, דקה 25, תוך שתי דקות, סניר טליאס, אחרי התקפה פנטסטית של טבריה, ולבלום. היה ניסיון מעניין. הבבה חוטף לבריאון, מתקדם. המסירה טובה לשעבן. מצד לצד תום בן זקן טוב מאוד,
לרועי לוי ובוטקה. הנה בוטקה לוקח את הכדור. שמאלה, רועי לוי. צריך לסובב את הגוף ולהרים. זה מה שהוא עושה, אבל חלש מדי. הגה נגח. חביבלה מקבל כדור חופשי. עוד חילוף באשדוד. מיד אנחנו נראה את החילוף השלישי. רועי לוי בחוץ. דיוויד קופרמן בפנים. כדור ארוך של אגה. ארוש עם ולבלום. ולבלום שם רגל ארוכה. מה פוסק השופט? כדור חופשי לאשדוד. ממהר ארוש לבוטקה. תום בן זקן. שלומי אזולאי, יד השוער. אאוש, קופרמן. מסתבך כמעט, נוסע את הכדור לגילי כהן. אאוש. תום בן זקן. שלומי אזולאי, מצד לצד לדייוויד קופרמן. עוצר ברגל שמאל. בוטקה. מה יעשה בוטקה? הנה אדיר לוי. צד ימין רצה טוב, אבל לא הגיע. הנגיחה של בלילתי. התקפות עכשיו של אשדוד, כמעט כל השחקנים בחלק המגרש של טבריה. בריאון. שלומי אזולאי. צד שמאל קופרמן. הנה מכניס את הכדור לאנטי. אנטי מנסה לסובב. מבצע עבירה, בועט ברגלו של אגה. דנדרורי, קח את הכדור, על קו 16 המטרים, מסמן לשחקנים שלו שהוא בועט קדימה, חוליו סזר בטח הנמען, ידענו, הנה לכיוון סזר, אבל הכדור עם הרוח נעצר בדרך, ולבלום. טליאס, לא מדויק, ארוש מדויק, לקופרמן. עדיין ארוש, שלומי אזולאי, חוליו סזר בא. הוואני. טוב לבוטקה. הנה הכדור עולה! איך זה לא נכנס? איך זה לא נכנס? הנה החילוף הרביעי. אדיר לוי בחוץ. דוד אברג'יל בפנים. טליאס מצרף את בלילתי. הנה שוב טליאס. מעלה את הכדור לתור הרחבה! איזו הזדמנות שם אלה שהבן לא הגיע! עוד 20 דקות ותוספת זמן, זה מה שנשאר למועדון ספורט אשדוד. היא בפיגור של שני שערים. בוטקה. לא עובד, לא עובד! לא עובד! שמאלה, שמאלה!
הברג'יל כדור ראשון. עושה כל מאמץ, ארבעה חילופים, כולם עם דגש על התקפה. בריאון, שלב ארוש, דויד קופרמן, רביד אברג'יל. הם כולם בפנים, מהצד של דבריה, מי שהולך לשחק בקו ימין, זהו חביבה לשחק בהתקפה. לשם נכנס חוליו סזר, וגם איתן ולבלום מחליף את ריף מסיקה, מסיקה וקונסטנטין בחוץ. עכשיו חביבה להוז, זה שעושה את התפקיד של קונסטנטין באגף ימין, מהיר מאוד, מסוכן מאוד, קשה לקחת לו את הכדור מהרגל, והנה אברג'יל שנכנס לפני דקה, שחקן שכבר כבש בליגת העל לזכותה של אשדוד, כבר מקבל כדור חופשי. משהו כמו 23-24 מטרים, טוב לשחקן ברגל ימין, שלומי אזולאי, אמרנו לכם שלוקח את כל הכדורים. 0-2 בינתיים, מחצית שנייה שונה לגמרי, כי היו מצבים מצוינים גם מהצד הלבן, גם מהצד הכחול. שלומי אזולאי וקופרמן ליד הכדור, לדעתי שלומי אזולאי ייקח את הכדור הזה, אנחנו נכנסים עכשיו לדקה ה-73. רק שלושה בחומה, דן דרורי דיברתי עליו במהלך כל השידור הזה, במקום טל בומשטיין, עומד היום בשער, קר רוח, עושה רושם ששוער נהדר, הנה שלומי מעל על המשקוף! וואו, הזווית מעמדת השידור זה לכיוון החיבורים, אבל זה כמה סנטימטרים, אולי 20-30 מעל המשקוף, ואנחנו עדיין ב-2-0, והחילוף הנוסף של דבריה. מיד אנחנו רואים מי יוחלף, זה חילוף נוסף. 11 זהו שעבן בחוץ, ונכנס במקומו. מספר 77, לא, הנה נכנס, איתי זאדה. רגע, וזה משחק ראשון שלו, יונתן? איתי זאדה להתקפת דבריה במקומו של בסל שעבן. עשה עבודה נהדרת, אבל פעמיים מצאת עצמו מול השוער, וזה הסיפור הגדול של חלוץ טוב. כשמגיעים מול שוער, צריך לתת גול. ופעמיים ראה אותו שעבן, את ארוש יוצא אליו, ולוקח לו את הכדור. בינתיים כדור חופשי, עדיין בחלק המגרש, יעקב אבבה, אחד המצטיינים פה על המגרש, ללא צל של ספק, הוא ובלילטי נתנו פה משחק הגנה יוצא מהכלל, ביחד עם חביבלה. מרשימה מאוד, ו... הנה זאדה, הנה ביטה! לקורה! איזה גדול מצד לצד! חביבלה! וואו, זאדה לוקח צד ימין, מסתכל על הרחוק ובועט לקורה של אריאל ארוש. איך אהבתי את הביתה הזאת של איתי זאדה, שבמילימטרים ספורים לא הכניע את ארוש, והייתה עושה פה 3-0 ומסיים את הסיפור. ארוש בועט. מה שאמרתם לגבי אשדוד, אז אני אגיד רק משפט לגבי טבריה. מאחר שאנחנו רואים כולנו, לחמן ויונתן, מדי שבוע את כל הקבוצות בליגת העל, אז אני חושב שטבריה במצבה, במעבדה, במשחקה, היא מאמנה, הייתה יכולה להשתלב בליגת העל, אולי אפילו לא להיות במצב של סכנת ירידה מיידית. היא קבוצה נהדרת, לחמן ואני מדברים עליה מתחילת השנה, ואני אפילו, יונתן, נותן לה עדיפות מבחינת משחק כדורגל על בני יהודה וקריית שמונה. ואמרתי את זה ללחמן לא פעם. בינתיים
הצידה, חוליו! חוליו, תסיק ליפול! תסיק בינתיים הבבא מלטף שם את בריון שיקום והמשחק נמשך. רצה בלילתי להוציא את הכדור אבל ראה שבריון קם, והנה שוב זדה עליו אוואני. איזה הבדל בגובה, אבל מה יעשה זדה? מעלה את הכדור לכיוונו של סזר, הפעם קצת קדימה, אבו שוצא מהשאר. בלילתי מגיע אלי מלך זדה חוץ לטבריה לא מתרגשת מהיתרון חוץ על קבוצה מליגת העל, משחקת מניעה אותו הדבר, היא משחקת כל המשחק. הנה זדה אחורה לבלבלום, כדור גדול לעברו של חביבאלה, עוצר פעם אחת, קופרמן עליו, הוא עובר את קופרמן, הוא בתוך הרחבה, קופרמן שם רגל. הרחקה עד ואבא. רביד אברג'י לוקח את הכדור חוץ. שלומי אזולאי, ראש של להבבה בדרך, יופי של משחק. קופרמן בוטקה, קופרמן שוב בוטקה, בריון מיד יוציאו את כדור החוץ, טבריה, בלילתי. יפה ולבלום, צריך לראות ימינה, זה מה שהוא רואה, הוא רואה את המהירות של חביבאלה, שהולך לאמצע, מוסר לבלבלום, ולבלום לוקח לרגל ימין, ולבלום! ליד הקורה, כמה הזדמנויות לטבריה לעשות את ה-3-0. קופרמן, ארוש, ימינה תום בן זקן, איזה יופי אלי מלך, תום בן זקן, רגל של הבבא, חוץ לאשדוד, 10 דקות בדיוק לתוספת, 2-0 עדיין לטבריה, משערים במחצית הראשונה של יעקב הבבא וסניר טליאס. קופרמן מקבל בצד שמאל, בוטקה, בוטקה, רגל מצוינת של חביבאלה, מקבל חזרה, איזה שחקן זה חביבאלה, עליו בוטקה, אבל כבר קשה לו, אין מי שיבוא לעזור. עדיין חביבאלה, עדיין חביבאלה, הוא כבר צריך לצאת רוחב, הנה מקבל חזרה, פגע לו הכדור ביד. קופרמן אזולאי אברג'יל
כדור טוב לבריון, כדור טוב לבריון, כדור עכשיו לאברג'יל, החטיפה של באבא. חוליו סזר מנסה למסור לזאדה. אוואני תום בן זקן, ארוש, שלב ארוש מקבל חזרה עליו הבבא. כל מקום בהגנה יעקב הבבא, איזה משחק אדיר יש לבחור הזה, גם קבע שער וגם מצטיין בהגנה. הנה ההזדמנות של אברג'יל, הנה הרוחב, מגיע לחביבאללה. זאדה, זאדה צריך למצוא את החביבאללה, עכשיו כבר מאוחר, היה צריך למסור קודם, עדיין זאדה. חביבאללה בועט מעל השער, הוא מיואש, הוא טעק לזאדה והוא צודק. זאדה אם היה נותן לו דקה קודם הוא היה מעמיד אותו אולי מול השוער. עייף מאוד חביבאללה, יאל לא נראה שהוא יכול להמשיך את 8 הדקות האחרונות ותוספת הזמן. מיד נראה אם יהיה באמת, כן, יהיה חילוף, חביבאללה לא יכול להמשיך, מיד נראה מי השחקן של טבריה שייכנס, שיעלה השלט, חביבאללה כבר מחוץ למגרש, עייף, מחובץ. אמיר לוי. טליאס הולך לעמדת המגן הימני, אמיר לוי נכנס לקישור, בוטקה ימינה, אוואני, תום בן זקן, שלומי אזולאי, טעות גדולה, הנה אלי מלך, הנה חוליו סזר. זאדה עליו קופרמן, בואו נראה מה יעשה הילד. הנה זאדה נכנס לתוך הרחבה, הנה זאדה מוציא החוצה, לא! איזו התקפה! בסיומה אבל בלום! וואו וואו וואו! איזה יופי של התקפה שזאדה מוציא לבל בלום, הפעם ארוש עוצר. שמאלה קופרמן, עוברת כמה חצית המגרש. ארוש. בריון, חטיפת כדור, עכשיו הוא עוסק השופט על עבירה, רצה להמשיך, הבין שטעה. כדור חופשי של אשדוד, 5 דקות. הרחקה, סזר. שמאלה קופרמן. הנה ההזדמנות, הנה אברג'יל, הבבא שם רגל, בריון, טוב מאוד ימינה לתום בן זקן. בריון, רוצה לקחת לשמאל, מעלה את הכדור, הבבא כמו תמיד ראשון. לקיחה של קופרמן, הרחקה עכשיו של טליאס, הרוש מגיע, אזולאי.
כפל בלו. לוי לטליאס, לא מדויק, התחיל הגשם, פעם ראשונה מהרגע שהגענו לאשדוד, מאחת בצהריים שאני פה, עכשיו רבע לארבע, הגיע הגשם, הרחקה אחת, בריאון, מסירה כפולה, בריאון, מסירה כפולה, בריאון, נכנס לרחבה, מחליק. אין עבירה למרות שבלבול מתפתל מכאבים. בוטקה. שלומי אזולאי מאבד. גשם שוטף עכשיו באשדוד. בשלוש הדקות האחרונות ותוספת הזמן, ולבלום עדיין שוכב על הקרקע. ארוש. ועכשיו זה הזמן לטפל בוולבלום. בגשם השוטף שוכב השחקן. ושחקני דבריה לא אוהבים את הקטע הזה שאשדוד שיחקו ששחקן שלהם נפגע. תיגמר הבעיה שם שמנסה להפריד השופט מג'ד רושרוש עם שחקני שתי הקבוצות. ולבלום בתיקול חזק מאוד באמצע המגרש נפגע ושחקני אשדוד לא הוציאו את הכדור לחוץ. עכשיו מנסים להקים את ולבלום, כן הנה הוא קם, אבל הטאקל היה טאקל. הכדור לזכות ההגנה של טבריה. שתי דקות ותוספת, זה מה שנשאר לנו. 2-0 עדיין אשדוד, שני השערים במחצית הראשונה של הבבא וטליאס. אלי מלך נוגח, מגיע תום בן זקן. גילי כהן, שלומי אזולאי, ימין אטום בן זקן. צריכה למהר אשדוד, זה לא מספיק מהר בשביל לתת שני שערים, הם צריכים לא אחד אפילו. גילי כהן, קופרמן, טוב לאזולאי. הנה הכדור, הנה הזדמנות! וואו, וואו, וואו! איזה הזדמנות! לאנטי! זדה לא מגיע, חוץ לאשדוד. פחות מדקה לתוספת. ארוש. ימינה, בריאון. ימינה, בן זקן, מעלה את הכדור, לא מספיק טוב, הרחקה. לוי. מריץ את זדה, עליו הוואני, אבל הוואני מאוד מאוד גדול והכדור מגיע עד ארוש והוא מחזיר להוואני. קופרמן מכניס כדור, אנחנו בתוך תוספת הזמן. בוטקה, קופרמן צריך להרים, זה מה שהוא עושה. שש דקות מעכשיו, זה הרבה. הנה ההזדמנות של בריאון. גילי כהן, בוטקה, רגל טובה של אגה, נמיר אגה, גם עושה עבודת הגנה נהדרת, מקבל היום את חולצת ההרכב הראשון ועושה עבודה נהדרת. ארוש, גילי כהן, שלומי אזולאי,
ארוש, בריאן, בריאון מאבד, חוליו סזר חטף, ולבלום, הנה עבירה, פחות מחמש דקות לתוספת הזמן, ועירוני טבריה תהיה בשמינית הגמר. דן דרורי, שתי דקות מאחורינו, עוד ארבע, דן דרורי השוער ייקח את הכדור החופשי, עשה עבודה טובה דרורי, הנה הוא מרים את הכדור לכיוונו של חוליו סזר, מקדים את תום בן זקן, תראו את זדה, זדה הפעם מאבד אבל מגיע מאחור, ולבלום, נגיעת יד, השופט אומר להמשיך, אלי מלך, אילון אלי מלך, למי למוסר? מוסר לבלילתי, הולך לקרן, מעלה את הכדור בכיוונו של סזר, הנה זדה, מאבד, הרחקה של קופרמן, לא מדויק, הכדור להגנה של דבריה. עוד שלוש דקות, דרור עם הכדור בידיים. בלילתי. אלי מלך, בא לוי לקבל, הכי טרי על המגרש, מוסר את הכדור לבלבלום, מנסה לעבור את הוואני, עדיין ולבלום, עדיין ולבלום מול הוואני. מוסר אחורה, לוי יכול לבעוט לשער, זה מה שהוא עושה! וואו, ליד הקורה. שתי דקות וחצי. אילון אלי מלך. בלילתי. או, איזה עבירה סתמית. עבירה של עצבים וכעס של רבידה ברג'יל שמקבל את הכרטיס הצהוב. ברור שזה מאכזב ומבאס להפסיד בגביע בבית לקבוצה מהליגה הלאומית. אבל צריך לשמור על ספורטיביות עד הסוף. שתי דקות אחרונות. אני יכול לאמר ולנחש, וזה לא קשה במיוחד. עירוני טבריה בשמינית הגמר. כדור חופשי לזכותה, ייקח אותו אלי בלילתי. זדה על צד שמאל, עליו הוואני. כדור חוץ לזכותה של אשדוד. דרך יני, איך לוי, אמיר לוי. סוגר את קופרמן, לא מוותר, והנה הוא מקבל את הכדור חזרה, נכנס טוב, לוי, מוסר את הכדור לסזר, ארוש עליו, הצליח לצאת מזה ארוש, לא טוב לבוטקה, אבל כן טוב לבלבלום, אולי התקפה האחרונה של טבריה במשחק עם סזר, ימינה ללוי, צריך להרים את הכדור, זה מה שהוא עושה, הוא מעלה, אבל זה גבוה מדי, זדה, אבל הכדור יצא לו לחוץ, חוץ לאריאל ארוש. דקה אחרונה, זה מה שיש לאשדוד, אולי רק לצמצם. גילי כהן הולך לבד את כל המגרש, גילי כהן הולך לבד את כל המגרש ומאבד. ודווקא דבריה אולי יכולה לעשות משהו. הנה זדה, הולך לאמצע, עובר שניים! רגל של תום בן זקן, מורידה אותו על הרצפה. תום בן זקן מתנצל בפניו, זדה עם הכדרור הנהדר. עוד מעט אנחנו שומעים את השריקה האחרונה לסיום. אמיר לוי לאט לאט הולך לקחת את הכדור. כדור חופשי אחרון, וואלה עולים שחקני טבריה רוצים את ה-3-0, לא מסתפקים, כל הכבוד להם.
שש הדקות הסתיימו, זה בעיטה אחרונה, ואחרי זה מאג'ר דורשו שישרוק לסיום. בשאלה אם אנחנו הולכים הביתה עם 2-0 לדבריה, או 3-0 לדבריה. אמיר לוי. הנה הכדור עולה, נגיחה, הרחקה של בריאון. אז אולי בועט קדימה, ללא כתובת, צריכה לבוא שריקה כל שנייה, אנחנו כבר מאחורי שש הדקות. סזר, אין נבדל. שריקת סיום! עירונית טבריה מנצחת 2-0 כאן באשדוד את מועדון ספורט אשדוד מליגת העל, ועולה לשמינית הגמר.